פה אפשר לראות. כאן אפשר. חג עצמאות שמח לכולכם. אני שמח לשמש כפה לכל הצועדים, הנושאים והמציגים במצעד ההישגים המסורתי המרשים של השומרוניה ה-17, הנערך ביוזמת המועצה המקומית פרדס חנה כרכור, בהפקת מנהל תרבות ואירועים בראשותו של מר משה בן עזרי ועוזרתו הגברת אורה טבת. לפתיחת השומרוניה אני מתכבד להזמין את ראש המועצה מר שלום ברזילי. גברתי שרת העבודה והרווחה הגברת אורה נמיר, סגניי, מזכירת נעמת דפנה אברהם, נשיאות נכבדה, קהל נכבד, אנחנו חידשנו את מסע השומרוניה, והיום אנחנו נראה את מסע ההישגים של פרדס חנה כרכור והאזור כולו. בשומרוניה משתתפים כל המפעלים, מערכת החינוך, החקלאות, ולמעשה אנחנו נראה השתתפות מזקן ועד טף. אני רוצה לאחל לכם הנאה מרובה, ושנראה שיש גם חלק של ארץ ישראל היפה, ארץ ישראל העובדת. היו ברוכים, חג שמח. תודה לראש המועצה מר שלום ברזילי. אני מתכבד להזמין את אורחת הכבוד, שרת העבודה והרווחה, הגברת אורה נמיר. קהל יקר, אני שמחתי מאוד לקבל את ההזמנה של ידידי שלום ברזילי, ראש המועצה המקומית פרדס חנה כרכור, ולהיות איתכם היום ולחגוג יחד את חג העצמאות במסגרת השומרוניה. אני שכנה לא רחוקה שלכם, אני גדלתי באזור הזה, נולדתי בחדרה, גדלתי קצת רחוק יותר במושב עובדים בכפר חומלה. אני יחד, או הייתי אומרת כולנו יחד, נחגוג היום את השמחה שלנו למלות 47 שנים לקום המדינה, לאחר יום עצוב שהיה לכולנו אתמול כשהתייחדנו עם זכר הנופלים במערכות ישראל. בשם ממשלת ישראל ובשמי אני רוצה לברך את כולכם, את ראש המועצה, את חברי המועצה, את יושבת ראש נעמת, את ותיקי היישוב, ובמיוחד
קהל שיקר לי מאוד, את חניכי המוסד נווה מנשה שהגיעו לכאן היום לחגוג יחד עם כולנו את חג העצמאות. חג עצמאות שמח ולהתראות. תודה לשרת העבודה והרווחה, הגברת אורה נמיר. כראוי באירועים שכאלה, הנערכים ביום העצמאות ה-47 למדינת ישראל, יפתחו את המצעד 6 תגלני חוליית הדגל, נציגי תנועות הנוער של פרדס חנה כרכור, חניכי תנועת בני עקיבא, השומר הצעיר והצופים, וביניהם 4 ותיקי המלחמה בנאצים, 2 נשים ו2 גברים. הנה מקצה מספר 1, בתי ספר ולהקות מחול באחריות יוני חכימי. להקות אורה בניהולו של יוני מביאות כבוד לפרדס חנה כרכור בזירה הארצית והבינלאומית, וזה כבר נעשו חלק בולט בנוף התרבותי של המושבה. גם בתי הספר התכוננו השנה לחגיגות יום העצמאות, מופיעים לצידן של להקות אורה במחול ובזמר. סדנה ב' פותחת סדנת המחול של אורה פרדס חנה, כיתות ג' ד', בהדרכת הגברת רונית שחר ושלומי ויצמן בניהול תמר אלזנר. סדנה א', אחריה הסדנה למחול, כיתות א' ב', בהדרכת רונית שחר וליאור כהן. בית ספר מרחבים משלב אינטגרציה בשכונות. כ-300 תלמידים השנה חנכו מעבדת המחשבים מחוזית בהדרכת דבר שושן. תדבקה של דיר אל אסד, האורחת מהגליל, בהדרכת הכוריאוגרף יחיה אבו ג'ומעה, אחת הלהקות האתניות המצטיינות בישראל ושגרירת פולקלור בחו"ל. ייצגה את המדינה במשותף עם הורה פרדס חנה כרכור במשלחת ישראל לפסטיבל מקסיקו 1994. להקת הפולקלור הקווקזית פועלת כבר שנה בחסות מנהל תרבות ואירועים בהדרכת ששון שמייב ובניהולו של אשר לוגסי. בית ספר שילה, בית ספר ממלכתי דתי במערב פרדס חנה, 150 תלמיד בהדרכת דבר שושן. הנעורים בהדרכת דדו קראוס ובניהול רותי פרי. בית ספר אלונים בהדרכת יהודית שושן. סדנה ג', סדנה למחול לכיתות ה' ו'
בהדרכת רונית שחר ושלומי ויצמן ובניהולה של גילה לבקוביץ'. בית ספר שרת בהדרכת ובר שושן. כרמי מחול, נציגי להקת האחות מכרמיאל, הניצנים בניהול ציקי נוימן, והאפרוחים בניהול דבורה סרטינס, ושתי הלהקות מדריך מוישיק סרטינס. בית ספר מורשה בהדרכת ובר שושן. בית ספר ממלכתי קרקור בהדרכת תמר אלזנר. הלהקה האתיופית בהדרכת נוגה, העושה את עבודתה בהתנדבות. אור האפרוחים בהדרכת דדו קראוס ובניהולה של שוש גיל. הנה מתקרב באופק ממזרח מקצה מספר 2, נוער וחברה, באחריות חזי שבתאי. של המועצה המקומית חוצה עכשיו את כיכר אגד. המחלקה בניהולו של חזי שבתאי כוללת את מועדוני הנוער, מועצת הנוער, המד"צים ותנועות הנוער. זה מספר 2, נוער וחברה. פותחת קבוצת נשות נעמת, תנועת הנשים הגדולה והמובילה בארץ. נעמת של שנות ה-90 פועלת עם הפנים אל האישה המודרנית לקידום מעמדה בחברה ובמשפחה ולמתן הזדמנות שווה ביכולתה להתפרנס ולסייע בפרנסת המשפחה. את נעמת פרדס חנה קרקור, מנהיגה ביד רמה וברוח טובה, יושבת הראש הגברת דפנה באלף רבתי אברהם, סגנית פרצה. המחלקה לנוער מפעילה 6 מועדונים ברחבי המושבה. מועדון צמרת בשכונת רמב"ם בהדרכת ציונה נחמן. מועדון אתגר בשכונת רמז בהדרכת יהודה עמר. מועדון חצר במרכז קליטה בהדרכת אשר לוגסי. מועדון אדר בשכונת גאולה מוסקוביץ' בהדרכת יהודה וקנין. מועדון בני ברית בשכונת נווה מרחב. מועדון אדר בשכונת גאולה מוסקוביץ' בהדרכת יהודה וקנין. מועדון בני ברית בשכונת נווה מרחב בהדרכת אבי אוחיון. מועדון פאר בשכונת פאר
בהדרכת עד 7 שחר. המועדונים מתקיימת פעילות חברתית מגוונת ועשירה לכל גילאי הנוער. מועצת הנוער מורכבת מנציגי ארגוני הנוער במושבה ופועלים למען ההתנדבות בקהילה. הקהל מתבקש לפנות את המסלולים על מנת לאפשר לשיירה להמשיך בצעדתה. אנחנו תקועים עכשיו באמצע הדרך משום שאתם, הקהל, מבקשים לראות מקרוב את הצועדים. אנא פנו דרך. המחלקה לנוער מושיטה יד לשלום, מפריחה את יוני השלום, נושאות את המילה שלום בעברית, ערבית ואנגלית. מחלקה לנוער, קדימה, צעד! תנועות הנוער מייצגות בפרדס חנה כרכור, תנועת בני עקיבא, השומר הצעיר והצופים. תנועת בני עקיבא, נשיאתא דשמיא. בני עקיבא היא תנועת נוער הפועלת בארץ ובעולם כ-70 שנה ותורמת רבות לעם ישראל באשר הוא בכל רבדיו. בפרדס חנה כרכור 4 סניפים הגאים במאות החניכים הבאים בתוכם: סניף המרכז, סניף הדרים שנפתח זה עתה לעולים, סניף שילה, סניף כרכור. תנועת בני עקיבא שחרתה על דגלה את סמל התורה והעבודה לסימן אחדות ישראל, עונה עשרות אלפי חניכים בכל רחבי הארץ בסיסמתה קדימה בני עקיבא, הידד במעלה. תנועת השומר הצעיר
נוסדה בשנת 1913 בפולין. התנועה דוגלת בתפיסת עולם סוציאליסטית ומאמינה בערכי השלום, השוויון ואחוות העמים. השמש עוד ניגש, כל בוקר נרגש, כמו יום ראשון, הזמן עובר שוטף, ואת יומי חוטף, וכשאני עייף, שוכב לישון. צופי פרדס חנה זה יופי, צופי פרדס חנה זה אופי. שבט אלון, צופי פרדס חנה, יחיד ומיוחד. שבט אלון, מספר 1. היום בשומרוניה אנו מציגים לכם מעט מהפעילות המעשית שלנו, מההוואי ומהמורל. אנו הצופים מבטיחים ומקיימים לשמור על מסורת ייחודית ומעניינת. אתם, החבר'ה הצעירים, בואו והצטרפו כחניכים. הצעיר, נא להתקדם קדימה. השומר הצעיר, קדימה, השומר הצעיר, בראבו. הצופים, אחרי השומר. הם היו שם, הווטרנים, ותיקי מלחמת העולם השנייה. קבוצה פעילה מאוד במושבה, המונה כ-200 חברים. השנה חוגגים מלאת 50 שנה לניצחונם על גרמניה הנאצית באירועים רבים ומגוונים. הצדעה לפעולה, הכריז המועצה המקומית ביום ד' 10 במאי בשעה 19:00
על הכיכר המרכזית במושבה ככיכר הניצחון. הריעו להם. הידד ללוחמי מלחמת העולם השנייה, הווטרנים. יש לפעמים שסיבה לא נודע, יש לפעמים שנסתר דבר, נסתרים, לא נבין לא נדע, נעשה גם דברים שנראים בסיבה, לא צריך כל דבר. הם מגיעים ותיקי מלחמת העולם השנייה בבימת הכבוד. הם היו שם, הווטרנים, ותיקי מלחמת העולם השנייה. הידד לוותיקי מלחמת העולם השנייה, הידד למנצחים, הידד למי שהביאו את החופש על העולם. הנה מגיעה פנימיית סוכן, פנימייה חינוכית ותיקה, שדולה היטב כבר עשרות השנים בנוף החברתי של פרדס חנה. יד לשלום לכל באי השמרוניה ה-17. דוקאי, את הספר החקלאי. הספר החקלאי פרדס חנה, הוותיקים והידועים בבתי הספר בארץ, שתפמתו מדברי משה סמילנסקי, עם חקלאות כאן, מולדת כאן. את הספר קולט עלייה ובין כתליו לומדים ומתחנכים 310 עולים צעירים, מתוכם 90 במסגרת הפנימייה, והם כבר ישראלים לכל דבר. בצידו של בית הספר החקלאי פועלת חוות השחר ללימוד ורכיבה על סוסים. יום אחד אתה תתעורר ואיזה שהוא רוכבי שכבת השחר, 16 רוכבים מבית הספר החקלאי של פרדס חנה, ולצידו פועלת החווה המלמדת רכיבה בסגנון חוקרי המערב, יחידת בקר, לילדים ומבוגרים מגיל 6 ועד... לקחת זמן, רציתי להגיד לך, לא היה לי אומץ לקלקל לך חלום, תמיד תראה, לא נשאר כאן שום דבר יפה, אל תבכה ילד, אל תבכה, יום אחד אתה
מתנ"ס פרדס חנה. רוצים לרקוד מחול אירובי? יש לך זמן פנוי לטיולים? מתחשק לך לשזור פרחים? או אולי אנגלית, צרפתית, או מעשי קסמים? בכל אחד מימות השבוע, בכל שעות היום. בקיצור, מסביב לשעון, כל הזמן, מתנ"ס. קולטים עלייה, טלוויזיה קהילתית, תרבות ואירועים, בית, קבוצות וחוגים, בריכת שחייה וקייטנות. ובקרוב, היכל תרבות חדש. המתנ"ס שלך הוא בשבילך. היא בעצם 13 משולבים. סוכנות ביטוח רוין 60 שנות מסורת של שירות מצוין. המתמחה בביטוחי פרט וביטוחי